לא תונו איש את עמיתו, פסוק זה בא לאסור עלינו לבזות את הזולת בדברים שיחעיסוהו ויעליבוהו. להלן מספר דוגמאות. א', המזכיר לחברו את חטאי העבר שלו. ב', המבזה את חברו על ידי שמזכיר לו את בגמי וחטאי בני משפחתו. ג', הלועג לאדם על מיעוט ידיעותיו וחוכמתו בתורה או במלאכה שהוא עוסק בה. ד', השואל את חברו שאלה מתוך ידיעה שהלאה לא ידע להשיב עליה. המדבר לשון הרע על הזולת בנוכחותו, מלבד על איסור לשון הרע, הוא עובר גם על לב זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.